בראש. anyway, סתם. למה אני סוגרת את הדלת? אני במלא לבד בבית. יאללה. אני רוצה... שכחתי. אתם מכירים את זה שבא לכם לומר משהו ואז פתאום יש לכם כזה נתק, כאילו חוט המחשבה שלכם פתאום כזה נעלם? אז זה קורה לי מלא. אז אנחנו עכשיו הולכים להמשיך ביחד את המסע שלנו, ואגב, הרבה מכם אמרתם לי שאתם גם מצטרפים אליי למסע הזה, ואתם כאילו לא רק צופים, אתם גם עושים את זה. זה מה זה כיף? זאת הייתה המטרה שלי, שנעשה את זה אשכרה ביחד, פיזית, ולא רק לראות, אם אתם מבינים אותי. אז יאללה, בוא נמשיך עם השיטה של מרי שלנו, הנסיכה כפרה עליה. כן, חברים, אני בבית, אז... ייי! לפעמים שואלים אותי, לא אכפת לך שמלא אנשים כאילו צופים בוולוגים שלך ורואים איך את נראית בלי איפור ועם בגדי פיג'אמה ועם קרוקס? אבל לא, באמת לא אכפת לי. This is real, this is me, I'm exactly where I'm supposed to be now. סתם לא, אבל עכשיו ברצינות, באופן כללי גם לפני שהפכתי להיות יוצרת תוכן, גם בתור ילדה זה לא עניין אותי. נגיד כשאני מצטלמת עם חברות, אז הן כזה שואלות אותי איך התמונה, זה טוב לעלות? אני אומרת כן, בטח תעלי מה שבא לך, את לא חייבת להראות לי אפילו, לא אכפת לי איך יצאתי. זה באמת לא מעניין אותי. בוא נגיד שקל איתי בתמונות, מצידי תיקחו את התמונה שיצאתי בה הכי פחות טוב, I don't care. אז אם לא ראיתם את הפרקים הקודמים בסדרה, אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע למטה. סיימנו עם הבגדים, סיימנו עם הנעליים, ונשאר לנו הלבשה תחתונה. כן. אני אף פעם לא העליתי תוכן של חזיות, תחתונים וכאלה. בשבילי זה פשוט נורא אינטימי, למרות שאני כן חושבת שזה חשוב שנדבר על מה נוח ומה לא. פשוט אני אישית לא רוצה לעשות את זה. כן, יש לי תחומי עניין אחרים שאני רוצה להתעסק בהם, כמו נגיד הסדר וארגון. האמת, לא חשבתי אי פעם שאני אראה לכם את זה. אמרתי שאני באמת אקח אתכם איתי למסע הזה של עושים סדר עד הסוף. זאת אומרת, אנחנו הולכים לסדר הכל ביחד, כל מה שבבית, ויותר מזה, שתדעו שכל הסדר שאני עושה זה מול המצלמה. אוף קמרה אני לא עושה, כי אני רוצה שאתם תראו באמת את כל התהליך מ-0 עד 100. אם אתם זוכרים שהזמנתי את הארגונית החמודה הזאת משי-אין, אז כאן אנחנו מאחסנים את ההלבשה התחתונה שלנו, סורי אם זה TMI למישהו. כמו שאתם רואים יש כזה פס הפרדה, כאן זה הצד של ניקיטה, יש כאן גרביים ותחתונים, כאן, שזה הרבה יותר מלא, יש כאן את הצד שלי, שיש כאן חזיות, תחתונים וגרביים. אני יודעת שזה לא מסודר. אני מרגישה פחות בנוח להראות לכם עכשיו אחד אחד, אבל כן היה חשוב לי להראות לכם שגם את השלב הזה במסע, איזה פלצני זה, אני עושה. גם מרי קונדו מדברת על זה שצריך ממש לעשות סדר בהכל, גם בהלבשה התחתונה שלכם, לבדוק איזה פריטים עושים לכם אושר ואיזה לא. ובמקרה שלי פשוט יש כאן הרבה שלא עולה עליי, וכמו הבגדים שאני סתם שומרת את זה וחבל כי אני בכלל לא לובשת את זה. ברגע שפריט לא עולה עליי או לא נוח לי, הוא לא מביא לי אושר בכלל. אני פשוט אלך על הגישה הזאת של מה שלא טוב, יום טוב. שילך בקיצור. סיימתי! זה היה ממש מהיר האמת. אגב, משהו חשוב, תוך כדי שסידרתי הכל, שמתי לב שיש לי הרבה הלבשה תחתונה שהיא ישנה, כאילו אתם מבינים? א', אני לא לובשת את זה מלא זמן, וב', זה הרבה זמן איתי. זה רצוי בגלל שזה כל כך אינטימי והיגייני, שמדי פעם תחליפו ותקנו הלבשה תחתונה חדשה. אני לא צריכה להסביר, נכון? אז הגעתי למסקנה שאני חייבת לעשות קניות של גרביים ותחתונים וחזיות, גם כי נפטרתי עכשיו, חברים, מ-12 פריטים של הלבשה תחתונה, שזה... נראה לי די הרבה. אני לא יודעת אם זה טוב או לא, אבל שמתי לב שכבר משהו כמו איזה שנתיים אני לא לובשת חזיות רגילות עם ברזל, אני לובשת טופים של כושר. זה פשוט הרבה יותר נוח לי, כאילו לא יודעת, פעם כשהייתי ילדה היינו קוראים לזה גוזייה. אני מדברת איתכם על דברים כאלה. אני אוהבת טופים של ספורט, כאילו אני ממש יכולה לצאת עם זה החוצה. אני אוהבת שזה ממש משמש כמו חזייה, ואז אני שמה מעל חולצה. כן, וזה של מלאיה, המותג של טל.
באמת סופר נוח, אני ממש ממליצה. נשים לכם קישור של האתר שלה. אז הכנסתי הכל הארגונית הזאת, שגם היא משיעין. כאן יש גרביים לבנים, כאן יש גרביים בכל מיני צבעים, כאן יש טופים, וגם כאן, וגם כאן, וכאן, וכאן, פשוט שמתי את כל התחתונים. יאמן וזה ייכנס. אופה, כן! עכשיו הצד שלי יותר מסודר משל ניקיטה. מוש מוש! נעשה עכשיו הפסקת אוכל קצרה, ומיד נמשיך. ממש כמו בפרסומות. סתם לא. הוולוג הזה בחסות ערוץ וולוגים הזה. אם אתם נהנים מהוולוגים, לא מכריחה אתכם, רק אם אתם רוצים, תרשמו לערוץ, זה בחינם. תפעילו את הפעמון. יקר, אני זוכר לחמם את זה עוד. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה גם בחינם. זה חם. אתם מכירים את זה שאתם מחממים עם אוכל במיקרוגל? ואז חלק מהאוכל חם, חלק קר, וכאילו זה מעורבב כזה. אז מה לעשות, לחמם את זה שוב, לערבב את זה? אם הגעתם עד לכאן, תגיבו ספגטי. בתאבון, למי שרואה את הוולוג הזה ותוך כדי אוכל. וואלה, עכשיו מעניין אותי לשמוע. יש כאן מישהו שרואה את הוולוגים שלי תוך כדי שהוא אוכל? כי אני ממש אוהבת לראות וולוגים של אנשים ולאכול. זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו. בא לי קצת להשלים יוטיוב. I love fully like diving into organizing and cleaning and prepping for the week and self-care and doing all the things that make me feel good and happy. אנחנו ממשיכים עדיין בשלב אחד. יש לנו עכשיו לסדר את כל הכובעים, סמלות, צעיפים וגם כובעים של חורף. קיצר פן. גם כל זה קשור לביגוד ובגלל זה אנחנו עכשיו נסדר את זה. אתם זוכרים שצילמתי ולוג שאני מדדתי סמלות משיעין והרבה מהן לא עלו עליי? והחלטתי בסוף לשמור במחסן חלק מהשמלות, כי חשבתי שאולי בעתיד אני אלבש אותן, מפה לשם מלא זמן לא לבשתי אותן. ואת האמת, אני חושבת שאני גם לא אלבש אותן, אני הסתכלתי שוב על הוולוג הזה, אגב, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, למי שלא ראה. בדיעבד, רוב השמלות שם לא באמת החמיאו לי. כאילו, גם אלו שלא עלו עליי, לא יודעת למה חשבתי שהן יראו טוב. כאילו, יש ויש, אבל עדיין. זה סתם יושב לי במחסן, ואני לא מתכננת בזמן הקרוב ללבוש אותן. כאן אין לי בעיה להראות לכם אחד אחד, למרות שמי שראה את הוולוג כבר יודע איך הן נראות, אבל לא משנה. אם אתם רוצים לראות איך זה ישב עליי, בוא נגיד שזה לא היה כיף למדוד אותן. וואי, דווקא אותה אני אוהבת, אבל לא. היא גם סופר ארוכה, היא עדיין לא עולה עליי. שום דבר לא השתנה מאז הוולוג שצילמתי. כמה זמן עבר? 8 חודשים, וואו, כמעט שנה. מאז עליתי עוד במשקל, אז לא. די, לא שומרת יותר דברים שאני לא לובשת. זה לא מביא לי אושר. אני כן יודע שקצת כואב לי לוותר עליהן, אבל זה חלק מהתהליך. התהליך הזה בא ללמד אותי, או יותר נכון להראות לי את התמונה האמיתית. וזה גורם לי גם להבין הרבה דברים. דברים מעבר, זה לאו דווקא להיפטר מחפצים, זה יותר רוחני כזה, אתם מבינים למה אני מתכוונת? כרגע כל סמלה שאני מראה לכם, אני נפטרת ממנה, ותורמת. בדקתי עם כמה חברות שלי והן לא רצו, אני אבדוק עם עוד. אני לא מבינה למה הזמנתי את הסמלה הזאת, כאילו מה? ככל שאני נפטרת מדברים, זה מוריד לי אבן מהלב? כאילו זה ממש משחרר לדעת שאני לא עמוסה בדברים, כאילו יש לי אשכרה קרה את הדברים שאני צריכה. אני מרגישה לאט לאט שהראש שלי יותר מסתדר. כבר כשהתחלנו עם הבגדים, בפרק הראשון, זה כבר עשה שינוי מטורף. כאילו אני הרבה יותר מסודרת. הארון שלי מסודר דרך אגב. עדיין, תהיו גאים בי. להתראות גם לך מתוקה. באופן כללי שמתי לב ששמלות ארוכות פחות מחמיאות לי. נראה לי בגלל שאני נמוכה, ולא יודעת, תשימו לב שרוב השמלות שבחרתי לעצמי הן ממש ארוכות. כאילו, לרמה שאני מטטה את הרצפה. ביי אושלך. הגענו לסמלת הבל שלנו. הייתי שומרת את זה לפורים, אבל זה לא עולה עליי. אשכרה נפטרנו. מכל השמלות! סתם 8 חודשים ישבו לי במחסן. צריך לשים דדליין של אם אני לא לובש את הפריט הזה או לא משתמש בו במשך זמן מסוים, להעיף אותו מהבית.
אז הנה, זה מה שעשיתי. אוקיי, עברנו עכשיו לכובעים. האמת שאני פחות בן אדם של כובעים, כאילו, אני אוהבת לאגור כובעים. זה סוג של אוסף כזה שעשיתי לא במודע. אבל הבאסה שאני תמיד שוכחת לשים כובע, או שאני שמה רק בטיולים, או כשיש לי יום שערה. תחשבו גם שאנחנו הולכים לפי שיטת המינימליזם. אני לא צריכה ולא רוצה כל כך הרבה כובעים. במיוחד כי, כמו שאמרתי, זה סתם תופס מקום. וגורם לבלגן. גם כל הכובעים כאן במצב ממש טוב. זה הולך להיות קשה, כל זה כובעים. Thank you next. Thank you next. Thank you next. בקושי לבשתי. Thank you next. לא, זה קשה לי. אני חייבת לחשוב עם עצמי אם אני באמת אלבש את זה או לא. או יותר נכון, אחבוש. אוף, אבל זה חמוד. אבל האם זה מביא לי אושר? לא. לא. אין לי מה לעשות עם הכובע קאבוי הזה. בפורים כבר התחפשתי לקאבוית. יש לי כאן כובעי יוטיוב, שעם כל האהבה שלי ליוטיוב, אני פשוט לא חובשת את הכובעים האלה בכלל. פעם ממש חרשתי עליהם, אז ביי. לא שומרת, לא לובשת בכלל. יש לי עוד אחד שהוא תאום. לא שומרת. זה כל מיני כובעים כאלה שקיבלתי בכל מיני אירועים. הנה גם זה קיבלתי מטיק טוק. לא שומרת, אני לא רואה את עצמי חובשת את זה. לא שומרת, לא שומרת, פעם אחרונה שלבשתי את זה היה כשהייתי בת 16? כשהייתי בניו יורק. חבל שלא הייתי אז ולוגרית, הייתי מצלמת לכם ולוגים מניו יורק. בא לי לטוס לשם שוב. וואי, תכתבו לי מה היעד שאתם הכי רוצים לטוס אליו בקרוב. אני גם ממש רוצה יפן וקוריאה, אימא לוואו, הלוואי. הכובע מרץ שלי, שכמובן אני אשמור, אל תשכחו לחייך עם בני החמוד. במקרה גם. האמת שאני לובשת את זה מלא, כאילו את החולצות מרץ שלי. אם אתם רוצים לרכוש את זה או את זה, אז קישור בתיבת מידע למטה. אני גם אשמור את הלבן ואת השחור. לגבי הצהוב, הוא הצבע שאני הכי פחות חובשת, ובגלל זה נראה לי שאני אביא אותו לאימא שלי. אימא שלי ממש תשמח לקבל את זה. לגבי זה, אני לא שומרת, למרות שאני מאוד אוהבת את זה, אבל אני לא צריכה יותר מדי. וגם זה טיי-דיי, זה פחות הקטע שלי. שני הכובעים האלה, אני לא חובשת בכלל, ואני לא רוצה שיהיה לי יותר מדי כובעים מהסוג הזה. איך קוראים לזה? כובע טמבל? ביי. אני לא בטוחה שיש כאן את כל הצעיפים והחגורות שלי, אבל לא משנה, כאן זה כל מה שמצאתי בבית כרגע. אגב, מצאתי עוד כובע גרב, ולא שומרת. לגבי החגורות, יש כאן שלוש חגורות. אני אשמור את שלושתן, אני חושבת שזה מספיק הכמות חגורות הזאת שיש לי. לגבי הצעיפים, מצאתי רק שתיים. אני לא רוצה שיהיה לי רק צעיף אחד. מקסים, לא נפטרנו מכלום מכאן. ספרתי הכל, סך הכל אני הולכת לתרום 10 סמלות ו-19 כובעים, ושמרתי לעצמי 11 כובעים, זה אומר ששמרתי לעצמי פחות. וואלה, יפה יפה, התקדמות טובה. כל הכבוד מיכל, אני גאה בעצמי. הרזתי את כל הפריטים שאני הולכת לתרום. השעה כבר 9:30, ואנחנו עדיין לא סיימנו את השלב הראשון. נשאר לנו עוד קצת. יש מצב שנסיים את זה בפרק הבא. אז אני עכשיו רואה האח הגדול, ותוך כדי מנשנשת לי פופקורן, ככה מתחילים. אופו, שותה לי שוקו חם, לא מזניחה. תמיד בערב אני שותה שוקו חם. בבוקר, קפה קר. זהו, אני אנוח לי, וכאן אני אפרד מכם. ואל תשכחו לחיי, חברים. Don't forget to smile. ביי, אוש.